היי גייז, מה קורה? אז היום אני עושה סרטון שאלות ותשובות אחרי שמלא מלא מלא זמן לא עשיתי. אני רק הולכת להגיד עכשיו בתחילת הסרטון שמאוד מאוד יבש לי בשפתיים בזמן האחרון. קראתי שזה קשור, יכול להיות קשור להיריון, ולכן אם אתם רואים שהאודמים שלי לא יושבים עליי יפה בזמן האחרון, זאת הסיבה. אוקיי, אז אני שאלתי אתכם באינסטגרם שלי, תשאלו אותי כל שאלה שבא לכם. שאלו אותי מה שאתם רוצים, זה יכול להיות קשור לביוטי, לטיפוח, למה שאתם רוצים לדעת עליי, כל דבר, אני כאן היום יושבת עונה על הכל. אז בואו נראה מה שאלתם אותי. מיקה אנדרסון, היי מיקה, שואלת, למה לא המשכת עם התוספות שיער שהיו לך? זה היה מהמם. רציתי להסתפר קרה, נכון? הסתפרתי קרה, וכן כן, הסתפרתי קרה לפני רותם סלע, כולם דיברו על זה שרותם סלע עשתה כאן מהפכה במדינה. אני הסתפרתי איזה חודש לפני, I'm just saying. אבל הסתפרתי בעצם קרה, ואז חודש, חודשיים כזה אחרי זה, פתאום היה נמאס לי מהקרה, ואז הלכתי לאמיר בקשי, והוא אמר לי, אפשר לעשות לך תוספות. ואז עשינו את התוספות, ובגלל שהיה לי קרה ושיער לא מדורג, והשיער שלי מלא ועווה, היינו צריכים לשים המון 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 תוספות. מעל 400 גרם תוספות, זה המון. היינו צריכים לשים את זה כדי לנסות לטשטש את המעבר בין השיער שלי והתוספות, וזה פשוט יצא כבד מדי. הייתי גם בתחילת ההיריון, לא היה לי סבלנות כל פעם לייבש את זה, אתם לא מבינים איזה משקל זה היה, ולכן החלטתי להוריד את התוספות, שמרתי אותם, כשהשיער שלי יגדל ויהיה קצת יותר ארוך ויהיה יותר מדורג, ואז אני אוכל לשלב שוב תוספות, מבלי לשים את כל התוספות האלה וכל המשקל, אז בהחלט אני הולכת להחזיר את התוספות, כי אני מאוד מאוד אוהבת אותם, וזאת התשובה שלי. גל פטמן 4 שואלת, מה היעד שאת שואפת אליו ועוד לא השגת? נכון לכרגע היעד שאני ממש שואפת אליו זה כאילו ממש מותג איפור. זה החלום, זה החלום. אני ממש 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 הייתי רוצה שיהיה לי כזה מותג טוב, גדול, בספורה. נועה גיבלי, אני חושבת, שואלת אותי, האם את חושבת שטיפוח פנים לילדה בת 13 זה משהו שהוא חשוב? נגיד קרם פנים, אוהבת המון המון נועה. נועה, אוהבת אותך. אני חושבת, תמיד שואלים אותי, כאילו מאיזה גיל להתחיל עם טיפוח. ויש לי שתי תשובות. אחד זה, או שמתחילים להתאפר, כי ברגע שמתחילים להתאפר צריך בסוף היום להסיר את האיפור, ואז כבר הגענו לעניין של שטיפת פנים, ואם אני שוטפת פנים אז אני צריכה להחזיר לחויות, ואז אני לגמרי צריכה להשקיע בטיפוח. זאת אומרת, ברגע שהתחלתי להתאפר, זה מגיע יחד עם טיפוח. והתשובה השנייה זה ברגע שאנחנו מתחילים לראות שינוי באור. לכולנו יש אור של תינוקות מהרגע שאנחנו נולדים עד גיל מסוים. לחלק מהבנות זה קורה בגיל 12, לחלק מהבנות זה קורה בגיל 18, אבל באיזשהו שלב בחיים האור שלנו משתנה, והוא כבר לא נראה כמו אור של תינוק. או שיש לנו נגבוביות, או שיש לנו פיצונים, או שאנחנו מרגישים יובש, או שהאור שלנו פשוט לא נראה כבר קורן ולא מרגיש נעים. ברגע שהגענו לשלב הזה בחיים שלנו, אז צריך כן בהחלט להתחיל להשקיע בטיפוח, כי זה אומר שהגוף שלנו נכנס לתהליך של התבגרות, של שינויים הורמונליים שמשפיעים על האור שלנו, והנה, זה הרגע שצריך להשקיע ממש. אבל מגיל אפס, צריך להשקיע בטיפוח, בזה שמאוד מאוד מאוד חשוב לא להשתמש בסבונים שמייבשים את האור שלנו, ושמשתמשים בקרם הגנה כל יום. קרם הגנה, חברים, מגיל אפס, קרם הגנה. בר גרויסמן שואלת, או שואל, לא, נראה לי בתמונה את בת, באיזה שבוע את, ובמה שונה ההיריון הזה משלושת ההיריונות הקודמים? כרגע בזמן שאני מצלמת אני בשבוע 30, אני חושבת שעד שהסרטון הזה יעלה אני כבר אכנס לשבוע 31, ומה שונה? בעיקר שיש לי שלושה ילדים בבית, ואני לא יכולה להיות כל כולי בתוך ההיריון, זה כאילו פשוט נוסף, אני מאוד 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 עייפה, אבל סך הכל כאילו יש לי פחות כאבי גב, אני פחות סובלת, אין לי את הסכרת הריון, אין לי צרבות היסטריות, כאילו כן יש לי אבל לא היסטריות. סך הכל אני מרגישה טוב, הייתי אומרת שאני חושבת שמבחינת כל ההריונות זה ההריון הכי קל, טפו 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 טפו, בינתיים הכל עוד יכול להשתנות. זה כאילו מצחיק, כי זה כאילו ההריון שאני, זה לא נכון להגיד הכי פחות מתרגשת לקראתיו, אבל כאילו לקראת הלידה,
זה לא נכון להגיד שאני הכי פחות מתרגשת, אבל אני הכי פחות בלחץ, בוא נגיד ככה, כי כאילו אני כבר יודעת מה זה, ואני כבר אוהבת, כאילו אני אוהבת עוד לפני, כאילו הרבה לפני, כי אני כבר יודעת שהדבר הזה הולך להיות הדבר הכי חמוד ביקום, כמו כל הדברים החמודים שיש לי בבית. אין הרבה הבדל, אבל כאילו אני הרבה יותר זורמת אולי הפעם. אלמוג אדרי, היי אשלי, בגלל הניסיון שלך עם ילדים, איך מרגילים תינוק לישון לבד, להרגיע אותו מגזים? האמת שאני מאוד מאוד דוגלת בלשים תינוק בחדר משלו מגיל צעיר, כי ככל שאנחנו מחכים יותר זה נהיה יותר קשה. אני אחת, כאילו זה כמובן מאוד תלוי בגודל של הבית שלכם, אבל אני אחת שאם החדר פה ממול החדר שלי ואני ישנה עם דלת פתוחה והתינוק עם דלת פתוחה ממש מולי, אז זה כמעט אותו חדר. אז אני מנסה ככה סביב השישה שבועות כבר להוציא את התינוק מהחדר שלי ללילה. אני חושבת שמהניסיון שלי ברגע שמוציאים את הילד, את התינוק או את התינוקת מהחדר של האימא, אז גם האימא וגם התינוק הם שניהם ישנים הרבה יותר טוב, וככה באמת לא צריך להגיע למצב של כאילו להרגיל אותו, כי כאילו הוא כל כך קטן שהוא פשוט איפה שתשימי אותו הוא ישן. נכון, זה קצת יותר מעצבן אם צריך לקום להנקה בלילה, או אם צריך לקום ולהכין בקבוק, או לא משנה מה שזה יהיה, או צריך לקום ולהחליף חיתול, זה כאילו קצת יותר מעצבן, כי זה לא בתוך החדר שלך, אבל סך הכל אני חושבת שזה שווה את זה, כי בסוף ישנים הרבה יותר טוב. אני מקווה שזה לא יישמע כאילו אני כזה אמא קשוחה, כי אני הכי סופטי, אבל יש את האימהות האלה שנורא נורא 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 קשה להם, עם זה שהתינוק כאילו בוכה בלילה שהוא הולך לישון. ואני פשוט הרגלתי את עצמי, לימדתי את עצמי, שאם התינוק בוכה זה אומר שהוא בריא, מתפקד, חי, הכל טוב. כמובן שלא לתת לתינוק לבכות עכשיו שעה במיטה ולעשות לו טראומות, לא. אבל אם תינוק בוכה 5 דקות, 7 דקות, ואז מרדים את עצמו, סבבה, לא קרה כלום. יש גם, צריך ממש לזהות את הסוג בכי. יש בכי אצל תינוק שהוא בכי ממצוקה, ויש בכי שהוא מפינוק. כאילו, יש בכי שהוא כזה, נגיד אצל אמנואל שהוא בן שנה עכשיו, אז זה ממש ברור, יש את הבכי שהוא זה כזה, שזה פינוק, ויש את הבכי האמיתי שמשהו כואב לו, משהו מפריע לו. אז להפריד ביניהם, ואם יש בכי פינוק, אז לא להיכנע לזה. לא להיכנע לזה, פשוט לתת לתינוק לפקוד כמה דקות עד שהוא נרדם. כן, אני יכולה לעשות סרטון שלם לעומק על הנושא הזה, אם אני רואה שזה מעניין אתכם, אני מקבלת את זה הרבה שאלות. וואה, כמה שאלות, 1500, העליתי את זה לפני 10 דקות. YNTSNT שואל או שואלת, מצווש 3. נכון לכרגע אין תכנונים לעוד עונה של מצווש, כי אני הולכת לעשות משהו אחר, פרויקט אחר, בתחום של הערוצי ילדים, אז כרגע לא, לא, לא יהיה עוד עונה למצווש. תואר כלפון, מתי את צריכה ללדת? טוב, זו השאלה הכי מצחיקה ever. את שאלת את זה סבבה, כאילו מתי את צריכה או מתי את אמורה ללדת, זה כאילו הגיוני. אבל אני מקבלת מלא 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 שאלות כאילו באינסטגרם או כל מיני תגובות, שאנשים רושמים לי, מתי את יולדת? אני לא יודעת מתי אני הולכת ללדת. כאילו זה מהסוג הדברים שלא יודעים, אבל מתי אני אמורה ללדת, התאריך המשוער שלי זה ה-12 בנובמבר, וכמו שאני מכירה את עצמי, אני אגיע עד התאריך הזה, אם לא יותר. רינה 12BS שואלת, איך את ועידן מתחלקים במטלות הבית? האמת, אנחנו מתחלקים, הייתי אומרת, במה שהגיוני, ופחות דברים מסורתיים של זה הגבר עושה, זה האישה עושה. ומה אני אומרת בהגיוניים? סוג העבודה שלי, אופי העבודה שלי זה שאני בתוך הבית, הרבה. ולכן יש לי אפשרות, כשיש לי רבע שעה פנויה, ודיברתי על זה בסרטון אחר, או שאני אדבר על זה בסרטון שיעלה, כי אני לא יודעת אם הסרטון יעלה לפני או אחרי הסרטון הזה. קורה שיש לי כאילו פה ושם רבע שעה פנויה במהלך היום, או לא יודעת מה, ואם אני כבר פה ואני כבר בבית, אז אני עושה משהו בעצמי. עידן מגיע מהעבודה הרבה יותר מאוחר ממני, ועד שהוא מגיע הביתה מהעבודה, זה כבר באמת הגיע השעה של כאילו אבטיות ארוחת ערב והרדמות וכולי. עכשיו יש דברים שהם מובהקים שלו, להוציא את הזבל, כל מה שצריך כאילו לתקן בבית, זה הוא, אם זה
לפעמים, כאילו, הדברים המגילים שאין סיכוי שאני אעשה, כמו להוציא את השערות שנתקעות באמבטיה, ואז המים לא יורדים, זה כאילו ברור שזה עידן, בישול זה עידן, אבל כשזה מגיע לניקיון, זה אני, ואך ורק אני, וחלק מאוד גדול מזה, זה בגלל שהוא פשוט לא עושה את זה בסטנדרטים שלי, כאילו אם יש משהו שחשוב לי זה באמת הניקיון, ולכן אני טובה בזה, אני רוצה לעשות את זה, אני גם אוהבת לעשות את זה. אני לגמרי לגמרי חושבת שצריך שיהיה חלוקה, דברים שהם ברורים, שהם שלי או שלך, יש אנשים, זוגות שאוהבים לנקות ביחד, לפני שהיו ילדים והיינו גרים בדירה בתל אביב הקטנה, הראשונה, היינו עושים פעם בשבוע, שנינו ביחד היינו מנקים את הבית, אבל פשוט באמת למדתי עם השנים שהוא לא טוב בזה, ואני מעדיפה לקחת את זה על עצמי. כיפול בגדים הוא לא טוב בזה, אני מעדיפה לקחת את זה על עצמי. אבל כיסוח דשא כמובן זה הוא, והוא עושה מלא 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 בבית, פשוט זה דברים שהם פחות קשורים לניקיון. אבל כשיש בית יש מלא דברים לעשות. תעשו מה שעובד בשבילכם. אם הגעת למצב שבזוגיות שזה עושה כאילו לא נעים, ריבים, אתם מתווכחים על זה, אז הגעתם למצב לא טוב. ואתם צריכים לשבת ולדבר על זה, ואת צריכה לשתף ולהגיד שקשה לך שהכל עלייך ועל הכתפיים שלך, ושגם את עובדת, ושאת מטפלת בילדים, וזה לא הגיוני ש... יצפו ממך לעשות הכל. תסבירי מה את מרגישה ותנסו להגיע לפתרון שעובד בשבילכם. אם זה פעם בשבוע תעשו ביחד ניקיונות, או שלכל אחד יהיה ממש את המטלות הברורות לכל אחד. זה הטיפ שאני יכולה לתת. אושרת חסין שואלת, האם ההיריון הזה היה מתוכנן או מקריות מבורכת? אין כזה דבר ממש מקריות מבורכת, בוא נגיד את האמת, אבל גם אי אפשר להגיד שזה לגמרי היה מתוכנן. כאילו זה קצת כזה אישי, זה קצת מאוד אישי עכשיו, אבל יש פעמים שזוגות אומרים, אוקיי, אנחנו מחליטים שאנחנו רוצים עכשיו להיכנס להיריון, וכאילו עובדים על זה, מנסים. יש ימים מסוימים בחודש שממש מכוונים ועושים פעולות ומכוונים. אנחנו לא היינו שם, אבל אפשר גם לא להגיד של, כאילו, אי אפשר להגיד שלא רצינו את הילד הרביעי. כאילו, עוד ילד. או ילדה. או ילדה. ידענו שאנחנו רוצים, כאילו, מה זה ידענו? אני ידעתי, כן, שאני רוצה עוד. פשוט לא חיוונתי ממש, כאילו, כזה די זרמתי ואמרתי, אם יקרה, יקרה, אם לא יקרה, לא יקרה, אבל לא ממש, כאילו, חיוונתי לשם. אני מקווה שזה עונה לך על השאלה מבלי להיכנס ליותר מדי פרטים. מישהי שאלה אותי שאלה אישית, אז אני לא אגיד את שמה, כי יכול להיות שהיא לא רוצה שאני אחשוף את זה. אז מישהי שאלה אותי, בתור מישהי שמנסה פעם ראשונה להיכנס להיריון, זה לקח זמן אצלך, איך עברת את הזמן עד שבדקת? אז קודם כל, המון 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 בהצלחה, ומזל טוב על זה שהחלטת שאת רוצה להיכנס להיריון בפעם הראשונה. זה מאוד מאוד מרגש. יש לי כל כך כל כך כל כך הרבה חברות שזה היה להם ממש קשה להיכנס להיריון. חברות, משפחה, ואני מרגישה, כשאני התחלתי, שאני כאילו הרגשתי מוכנה שאני רוצה להיכנס להיריון, אני זוכרת שפשוט הרגשתי שאני מוקפת בנשים שעושות טיפולי הפריה ושלא מצליחות ושעוברות הפלות, וזה נורא נורא נלחיץ אותי, ואמרתי אני לא רוצה להיכנס כמובן למצב הזה, ולכן אני גם לא בונה על עצמי ציפיות. ויש הרבה נשים שבונות ציפיות לא הגיוניות, כמו וואו אני פשוט יקלט בפעם הראשונה וכאלה. ולכן בפעם הראשונה שהחלטתי שאני מוכנה להיכנס להיריון, פשוט אמרתי אני זורמת, כאילו, אני זוכרת שאני ועידן אפילו דיברנו על זה, ואני זוכרת שאמרתי לו, מאמי, אנחנו מחליטים שאנחנו כאילו רוצים לקחת את זה לשלב הבא, כי אם כן, אתה יודע, זה יכול לקחת אפילו עד שנה, אנחנו לא יודעים כמה זמן זה ייקח, כאילו בוא נזרום, ופשוט נראה כאילו כמה זמן זה ייקח, ואני חושבת שזה מה ש... וכל הריון, אגב, אצלי, זה ככה, כמו שהרגע סיפרתי, אני לא כאילו מאוד מאוד מחושבת, מתוכננת, אני לא מאלה, ואני חושבת שזה משהו שעוזר לי להיכנס להיריון, טפו טפו טפו, די מהר ודי בקלות. כי אני לא מפעילה על עצמי הרבה לחץ. כמובן שיש דברים שהם רפואיים והם מנותקים לגמרי מהמצב הנפשי של
אישה, יש דברים שהם רפואיים מובהקים, ולכן אם יש איזשהו קושי בלהיכנס להיריון, אז כמובן שזה חייב להיות מלווה ברופא ובדיקות וכו'. אבל אני גם חושבת, אני מאוד מאמינה שיש משהו במצב נפשי וסטרס, וכמה אנחנו מאמיסות על עצמנו, כאילו הלחץ הזה של להיכנס להיריון, שיכול דווקא להזיק לתהליך. אז לי באמת לא לקח הרבה זמן, אבל אני כנראה חריגה בנושא. אגב, אני רק רוצה שתדעו שכל החיים שלי לקחתי גלולות, מגיל 16-17 אני חושבת, עד חודש לפני שהתחלנו לנסות. כאילו ממש, ממש, ממש כל החיים. אז כל אלה שאומרים שכאילו גלולות זה מפריע, אני יכולה להגיד לכם שלפחות אני לא חוויתי את זה. גם מזה אגב פחדתי, אני זוכרת בפעם הראשונה כאילו אמרתי לעידן, אני כל כך הרבה שנים על גלולות, יכול להיות שלא יהיה לי קל להיכנס להיריון. ושוב, בגלל שכאילו נורא שחררתי מזה ופשוט לא הצבתי לעצמי מטרות ולא אמרתי, אני חושב שהפעם אני אכנס להיריון והיום ומחר. אז זהו, אז פשוט תנסי כזה לשחרר וכאילו באמת לתת לטבע לעשות את מה שהוא יכול. והשאלה השנייה שלך זה איך עברתי את הזמן עד הבדיקה. אני יכולה להגיד לך שתמיד, חד משמעית, תמיד ידעתי שאני בהיריון עוד לפני הבדיקה. ראיתי את זה על מצב האור שלי, ראיתי את זה לפי פתאום שבא לי פיצה ודברים לא קשורים. פשוט לא הייתי צריכה לחכות, תמיד הרגשתי, תמיד ידעתי, אני בהיריון, כאילו, ממש, זה, אני מרגישה שיש משהו בפנים בפנים שכשאנחנו בהיריון אנחנו יודעים את זה, אנחנו מרגישים את זה. אומייגאד, אני בשוק, יש 2,000 שאלות, אני כמובן לא אוכל לענות על כולם. קופמן ענת שואלת אותי, האם את עדיין מגלחת את הפנים כמו שהראית באחד הסרטונים שלך? כן, וואו, אני לגמרי רציתי לעשות לזה פולו-אפ, כי הרבה שואלים אותי, אני מאוהבת בזה, זה מדהים, זה מדהים, מדהים. השיער שלי לא גדל יותר מהר, לא יותר עבה, לא יותר כהה. הפנים שלי נראות קורנות, המייקאפ יושב הרבה יותר יפה. אני התמכרתי, אני חולה על זה, אני מתה על זה. עכשיו יש לי רק קושי בדבר אחד, זה למצוא את הסכינים המיוחדים האלה לפנים של אישה בארץ, כי אני לא מוצאת אותם. אז אם אתם יודעים איפה אני יכולה למצוא אותם, תרשמו לי למטה בתגובות, כי בינתיים פשוט הזמנתי מאמזון לאימא שלי, והיא תביא לי אותם כשהיא תגיע לארץ. אבל אם יש מקום בארץ שאפשר למצוא, כי כאילו חיפשתי בסופר פארם כאלה ולא מצאתי. עומר AC21, האם היה לך חוויה, האם הייתה לך חוויה טובה בצבא? נראה לי זה אמור להיות, לא האם היה לך, האם הייתה לך חוויה טובה? Look at me, מתקנת אנשים אחרים בעברית, חצופה שכמוני. תקשיבו, הצבא בשבילי, כשאני מסתכלת על כל המכלול של 5 שנים שהייתי בצבא, זה היה מדהים, באמת, אני כל כך אוהבת את הצבא, אני כל כך אוהבת את הארגון הזה של צהל, אני חושבת שהוא כל כך ערכי ומוסרי ומחנך ותומך, וזה מדהים, זה כאילו, זה לא כמו כל צבא אחר בעולם, פה אנחנו לוקחים את זה ממש מובן מאליו, כי זה צבא העם, וכי כולם עוברים את התהליך הזה, וזה כאילו פשוט חלק מהחיים כאן, אבל בחול, כאילו צבא זה לא ככה, צבא זה דבר מקצועי, זה קשה, זה לא משפחה, זה לא תומך, זה לא בא לחנך אותך, ללמד אותך, לפתח אותך, זה כאילו בא ללמד אותך את המקצוע שלך וזהו. אני חולה על צהל באמת, אם יש, בוא נגיד שאם יש לי חלום, אבל זה חלום שלא יתגשם, זה כאילו להיות הרמטכ"ל. כמובן שבתוך 5 שנים האלו, היו תפקידים שנהניתי מהם יותר ופחות, והיו תקופות שנהניתי מהם יותר ופחות. זאת אומרת שהייתי בטירונות, היה לי מאוד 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 קשה בטירונות, עשיתי טירונות כמה פעמים, כי פשוט החלפתי ייעוד למקצוע ותפקיד, ובעצם כשנכנסתי להיות מקית בחיל האוויר, אז הייתי צריכה לעשות עוד פעם טירונות, כי זה משולב עם הקורס מקים, אז 3 חודשים של טירונות, ושם היה לי מאוד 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 קשה, גם חברתית, גם התנאים במדבר, החום, היה לי באמת נורא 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 קשה, זה פיזי, אני לא באתי ילדה מהתיכון, אני באתי אישה אחרי 3 שנים של לימודים באוניברסיטה, באתי לא בכושר, ופתאום אני צריכה לעשות ברור ולקפוץ על קיר ולטפס על חבל, ופיזית היה לי מאוד מאוד קשה, היו לי שברי מאמץ, אז כמובן שהיו תקופות שהיו הרבה יותר קשות, וגם אחר כך בקבע היו תקופות שהיו לי מפקדים שנורא לא אהבתי, וגם זה קורה, וצריך לדעת להתמודד עם זה, ובאמת אני אחת שכאילו, אני
אני הכי מסתדרת עם כולם, וכאילו אם היו לי, אם היה לי מפקד בצבא שממש לא הסתדרתי איתו, אז כנראה it's not me, you know? כאילו אני הסתדרתי עם כולם. אבל כמובן שהוא עזב, ובמקומו הגיע מפקד שכל כך אהבתי, אז כל דבר בצבא זה באמת תקופות, יש תקופות יותר טובות, פחות טובות, אבל סך הכל כמכלול, כתקופה של כל הצבא, אומייגאד, הכי נהניתי, ואני הכי תומכת שכולם ילכו לצבא, כל מי שיכול או יכולה, שילך, שיעשה צבא, גם כמובן מהמקום של לתרום למדינה, אבל גם מהמקום של כאילו לפתח את עצמכם, כי אני חושבת שהצבא זה המקום הכי מדהים שיש במדינה. נראה לי שאלה האחרונה, אם היית יכולה לאכול כל דבר ללא הגבלה והשלכות, מה זה היה ליד שיף? וואו, שאלה טובה. אני חושבת שזה היה מקרוני וצ'יז. אני חולה על זה, זה כל כך לא בריא, זה כמו ציינית בקופסה, אבל אני, באמת אני נורא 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 אוהבת את זה, אני אגיד את זה שוב, כי אומרים לי את זה כל הזמן, אני עדיין אגיד את זה, יש את הקופסה של המקרוני וצ'יז, הפסטה הכחולה, קראפט, שמוכרים כאן בארץ, זה לא אותו דבר בדיוק כמו מה שמוכרים בקנדה, באמת, בקנדה זה כנראה, זה כאילו מיוצר במפעל אחר, אז כנראה שיש משהו קצת שונה בטעם, אולי זה עניין של כשרות, אני לא כל כך יודעת, אבל זה נראה חיצונית בדיוק אותו דבר, אבל כשמערבבים את כל החומרים ביחד, הצבע שונה, זאת אומרת, הצבע של החומר כאן בארץ הרבה יותר כתום זוהר, מרגיש לי הרבה יותר ציינית, והטעם לא אותו דבר. אז אני עדיין, גם עם זה שאפשר להשיג את זה בארץ, אני עדיין מבקשת מאמא שלי כל פעם להביא לי מקנדה. אז זה יהיה הכל לאפם, אני מקווה מאוד שנהנתם, אם אתם רוצים שאני אעשה עוד סרטונים של שאלות ותשובות, אל תשכחו להגיד לי בתגובות, להירשם לערוץ וללחוץ לייק אם אהבתם את הסרטון, זה עוזר לי הכי הרבה בעולם. אני אוהבת אתכם, ניפגש בסרטון הבא, ביי!